היום נעבור לסימן למצאי. שני הסימנים הקודמים שאנחנו מדלגים עליהם עוסקים עוד פעם בכתיבת התפילין. סימנים שקשורים יותר לנושא של סופרי סתם, יותר מאשר האנשים הפשוטים שמניחים את התפילין. לכן אנחנו נעבור לסימן למצאי. נראה היום את סעיף א'. סעיף א' אומר השולחן ערוך, גדול שכר מצוות התפילין. וכל מי שאינו מניחם הוא בכלל פושעי ישראל בגופה. הגמרא מסכת מנחות בדף מ"ד עמוד א' אומרת, אמר רב ששת, כל שאינו מניח תפילין עובר בשמונה עשה. אמר ריש לקיש, כל המניח תפילין מאריך ימים, שנאמר, השם עליהם יחיו. רש"י במקום מסביר מה הם שמונת העשה שאדם עובר אם הוא לא מניח תפילין. אז אומר רש"י, דלת פרשיות יש בהם, והכל חדה קיים מיתרי עשה. על כל פרשייה ופרשייה יש שני מצוות עשה, שקשרתם לאות והיו לתותפות. אז אם כך, כיוון שיש לנו ארבע פרשיות של יד וארבע פרשיות של ראש, ובכל פרשייה כתוב וקשרתם לאות והיו לתותפות, אם כך, בכל פרשייה אדם שלא מניח מבטל שתי מצוות עשה, בסך הכל שמונה מצוות עשה. ככה דעה ראשונה ברש"י. לישנה אחרינה, אומר רש"י, כתוב בויה כי הביאך, והיה לאות, וגם כתוב ושמרת את החוקה. ובסוף הפרשה כתיב והיה לאות, הרי ג', ובקריאת שמע כתיב, וקשרתם לאות ולא לתותפות. וכן בויה עם שמוע, אז אם ככה עוד שבע. ושמתם את דבריי אלה, אז גם כן בפרק הקומץ, מדברים זה תפילין, אם כך, יש לנו פה שמונה ביטול של עשה. כלומר, שמונה מקומות שממנו אנחנו נובדים שיש לנו מצווה להניח את התפילין, ואם אדם לא מניח תפילין, הוא מבטל את שמונת הציוויים הללו של הנחת התפילין. אז אם כך, מעלת התפילין, כמו שריש לקיש אומר, כל המניח תפילין מאריך ימים. שנאמר, השם עליהם יחיו. בגמרא מסכת ראש שנה דף י"ז אומרת כך, פושעי ישראל בגופם יורדים לגיהנום ונידונים בה 12 חודש, ולאחר 12 חודש גופם קלה, נשמתם נשרפת, ורוח מפזרתם תחת כפות רגלי הצדיקים. כלומר, יש לנו פה עונש חמור מאוד, שבעצם אדם שהוא פושע ישראל בגופו, אין לו תקומה, גם אחרי העונש הוא נענש, אין לו תקומה יותר. והגמרא שואלת, מי הם פושעי ישראל בגופם? מי נקרא פושע ישראל בגופו, שעונשו כל כך חמור? אמר רב, קרקפתא דלא מנח תפילין. קרקפתא דלא מנח תפילין, זה נקרא פושע ישראל בגופו, עד כדי כך. ואומר התוספות במקום, אם עוסק בתורה, כמניח תפילין דמי. דאמר במחילתא, עוסק בתורה, פטור מן התפילין. ורבנו תם מפרש, דהכה, מתי אדם נחשב כקרקפתא דלא מנח תפילין? שהמצווה בזויה בעליו, שמגונות עליו רצועות של תפילין שבראשו. אבל אם ירא להניח משום דבר, אין על גוף נקי כאל אישה בעל כנפיים, כדאית ברש ומת אומנים, שהיה דואג כל שעה שמא לא יוכל להיזהר לשומרם בטהרה ובקדושה, אין עליו דין שפושע ישראל בגופה. כלומר, אם אדם לא מניח תפילין בגלל שהוא מבזה את מצוות התפילין, הוא נחשב כפושע ישראל בגופו. אדם שלא מניח תפילין בגלל שהוא נזהר בקדושת התפילין, ודאי שהוא לא נחשב כפושע ישראל בגופו, אף על פי שאנחנו נאמר נראה שמעטים מאוד האנשים שיכולים לומר שבגלל הסיבה הזאת הם לא מניחים תפילין. כיוון שתמיד יש מציאות שאדם יוכל להניח תפילין לכמה דקות. לא חייבים להניח להרבה זמן. גם אדם שיש לו קלקול קיבה חזק, אז הוא יכול להניח תפילין, להגיד קריאת שמע ולהוריד את התפילין. ולכן אומר המשנה ברורה שאם אדם חושש לקדושתם של התפילין ובגלל זה הוא לא מניח תפילין, זה תירוץ לא טוב. אבל עם כל זה הוא לא נחשב כפושע ישראל בגופו. פושע ישראל בגופו, אומר התוספות, זה רק אדם שלא מניח תפילין בגלל שמצוות התפילין בזויה בעיניו. עכשיו, אנחנו מכירים את חסידי חב"ד שנמצאים בקניונים, בכל מיני מקומות רחוב, ומניחים לאנשים תפילין. יש אדם שבא ומניח תפילין, שכנעו אותו במה שנקרא ברגע של מוזה טובה, ככה לבוא ולהניח תפילין.
מה זה עושה בעצם? הרי אם קרקפת אתה לא מניח תפילין, אז מחר הוא לא יניח תפילין. אז אפשר להגיד, טוב, היום הוא יניח תפילין. האם יש בזה איזשהו עניין, הנחת התפילין שלו היום, האם זה מעלה מסוימת? אפשר להגיד שכן. אבל מצד שני, אם הוא לא מניח תפילין מחר, אז הוא לא יוצא מכלל פושע ישראל בגופו. אז כאן נחלקו הראשונים, מי נחשב כפושע ישראל בגופו? הראש אומר, רב אלפס גרס, קרקפת אתה לא מניח תפילין לעולם. אם אני גורס ככה, קרקפת להניח תפילין לעולם, אז אם כך יש יהודי ששכנעתי אותו להניח תפילין והניח תפילין פעם אחת בחייו, הוא כבר יצא מגדר פושע ישראל בגופו. יש בזה מעלה גדולה. תחשבו שיש פה יהודי שלא הניח תפילין, והוא נחשב כפושע ישראל בגופו, ואני משכנע אותו, בוא יאללה, בוא תניח תפילין, מה אכפת לך, כמה דקות תניח תפילין? הוצאתי אותו מכלל פושע ישראל בגופו. ככה לפי רב אלפס, אבל בספרים לא נמצאת הגרסה הזו, אלא קרקפת דלא מניח תפילין, ופרש רבנו תם, הנמנע מתפילין בשביל שהמצווה בזויה אליו. מה התועלת יש ברצועות אלו? כלומר, אם אומר לפי דעת הראש, זה לא ככה, זה לא גורסים את הגרסה לעולם, אלא אם יש אדם שלא מניח תפילין כי הוא מבזה את המצווה הזאת, במיוחד אדם שקנו לו תפילין לבר מצווה ולא שם אותם בבית, לא מניח אותם, יש בזה גדר שפושע ישראל בגופו, לא כמו שגורס פה רב אלפס לעולם, שאף פעם הוא לא הניח, אלא גם אם היום, מחר, מוחרתיים הוא לא מניח, בגלל שהוא מבזה את מצוות התפילין, ממילא הוא נחשב כפושע ישראל בגופו. אם הוא לא מניח. הוא מניח בארון. כן. אז בוא נראה את המשנה ברורה במקומנו, לפני שנראה את בית יוסף, מה שהוא אומר. הוא אומר, גדול שכר מצוות התפילין שכל המניחה מאריך ימים, שנאמר, השם עליהם יחיו. זה מה שאמרנו בשם ריש לקיש. כלומר, אותם שנושאים שם השם עליהם בתפילין יחיו מובטחים שהם בין עולם הבא. ואין אש של גיהנום שולט בו. ושלא מניחה, פירוש, אפילו מניעתו רק לפרקים. אתם רואים, הוא עוסק פה לא כמו ש... הגרסה שראינו ברב אלפא שגורש לעולם, אלא אפילו שהיא מניעתות בפרקים, וכל שכן היא מבטל מצווה זאת תמיד. והפרי מגדים הביא בשם נחלת צמיד, אפילו מי שביטל תפילין יום אחד, גם כן בכלל פושע ישראל. כלומר, אדם שיום אחד הוא ביטל, לא בגלל שהוא לא התעורר ואני יודע מה היה לו איזה, אלא הוא זלזל במצוות התפילין, אפילו יום אחד. אומר בגימל, בכלל פושע ישראל, ודווקא שלא מניחה בשביל שהמצווה בזויה בעיניו, אבל הירא להניחה משום דבעי גוף נקי, בשם לא יזהר בקדושה כראוי, אף אגב דעבירי, דבקל יכול אדם להיזהר בשעת קריאת שמע ותפילין, בתפילה, מכל מקום לא אבי בכלל פושע ישראל. וכל שכן אם המצווה תמיד חביבה עליו, ונזהר שיהיה גוף נקי. אך אתה איתלי אונס חולי שאין גופו נקי, לכול העלמה אין עליו דין פושע ישראל, אף על פי שהוא אומר ש... קשה להגיד שזה תירוץ, לא להניח תפילין בכלל. ודע, לכתב עבר, אפילו אם אין המצווה זויה בעיניו, אך נמנע מלהניחה מפני ביטול מלאכה או שאר הפסד ממון או מחמת עצלות, גם כן הוא בכלל פושע ישראל בגופו. אך יש חילוק ביניהם לעניין עונש. אומר, דבר זה הוא תוכחה מגולה לאותם אנשים שמפני עצלותם מצוי שיהיו תפיליהם מונחים על מצחם ולא על קרקפתא. לא, פה השנה ברורה לוקח את הדברים קצת אחרת, הוא אומר, גם אנשים שמניחים תפילין, אם הם מניחים תפילין שלא במקומם, מניחים אותם לא במקום, בראש, לא מניחים אותם במקום שמקצה השערות כלפי מעלה, אלא שהתפילין מונחות על המצח, או שלא מניחים על היד, גם כן הם נחשבים כלא הניחו תפילין. וממילא צריך אדם מאוד מאוד להיזהר במקום הנחת התפילין. כאן ראיתי תשובות שמדברים על אדם שאחרי כמה שנים שהיה מקפיד להניח את התפילין שלו בנקיות ובהקפדה, פתח את התפילין וראה שהתפילין פסולות. כמובן שהאדם הזה ודאי וודאי שאינו נחשב כפושע ישראל בגופו, כיוון שאונס רחמנא פטרא, ולא רק שאונס רחמנא פטרא, הקדוש ברוך הוא, הרי כל מצווה שאדם רוצה לקיים ולא קיים, הקדוש ברוך הוא מחשיב עליו כאילו קיים. ובכן, באמת, אותו אדם ודאי וודאי שלא נחשב כפושע ישראל בגופו,
אבל מצד שני הוא לא קיים מצוות תפילין. אז הוא ביטל מצוות עשה, זה כן. אבל פושע ישראל בגופו הוא לא. ולכן, כאן עוד תוכחה וגולה שהביא אותה משנה ברורה בסוף, על ההקפדה ממי קונים את התפילין. תפילין לא קונים סתם כך בחנות את תשמישי קדושה, שהסוחר שם מביא את התפילין ממישהו שמכר לו את זה טיפה יותר בזול, והוא מוכר את זה טיפה יותר ביוקר, וככה בעצם ככלי עובר לסוחר. תפילין צריכים לקנות מאדם שיודעים מי האדם, מי כתב, אדם ירא שמיים, שיודעים שהוא נזהר בכתיבה, כמו שדיברנו, שיש סדר לכתיבה, ובתפילין זה צריך הרבה יראת שמיים. יכול אדם לכתוב תפילין, להשקיע בזה שעות של עבודה, ובסוף בגלל חוסר ריכוז בשורה האחרונה פסל את כל התפילין, ולכן צריך אדם לקנות את התפילין ממישהו שהוא יודע שהתפילין נעשו כמו שצריך. על האדם רצוי שיבדוק את הפרשיות קצת, יסתכל, לא יקנה אותם כחתול בשק, יסתכל איזה פרשיות מכניסים לו, לפחות שישתדל לראות כמה שיותר איזה בתים נותנים לו. לא תמיד אנחנו זה בידינו לעשות, אבל לפחות מאמץ כן, אפשר, מאמץ קטן כן להראות מי כתב לנו את התפילין, מי הכניס לנו את הפרשיות תוך הבתים, כי כל הדברים האלו יכולים לפסול את התפילין. וכמה שאפשר שאדם יתעניין ויקפיד בהנחת, בקנייה של התפילין, זה יבטיח לו שלפחות את המצווה כל כך חשובה יקיים אותה כמו שצריך, שלא יהיה מצב שאחרי הרבה שנים שהוא מקיים את המצווה מתברר לו שהמצווה בעצם לא קוימה.